בתור צדיקים אני רוצה לספר לכם סיפור מאוד מאוד מדהים. סיפור מדהים ממש. השם הסיפור זה מחלתו של רבי שמואל קמינקר. כן, רבי קמינקר. זה הסיפור, מחלתו של רבי שמואל קמינקר. רק שתדעו, רבי שמואל קמינקר, מקמינקה זה נקרא, היה תלמיד מובהק של רבי צבי הירש, מן הדבורנה. שרבי צבי הירש היה מגדולי תלמידיו של המגיד ממזריץ'. אז עוד פעם, אנחנו מדברים עכשיו רק על רבי שמואל וקמינקה. לרבי שמואל הייתה רק בעיה קטנה. לכל אדם שביקש, הוא נתן לו הכל. כל מה שיש לו. מי שהיה מבקש ממנו לסחירות, היה מוציא את כל המגירות, נותן לו. כך שלרוב היה, כל הזמן היה לו בית ריק, לא היה לו כסף. אשתו, כן? הייתה, לפעמים הוא אומר לו, תן לי 10 שקל, שיהיה לה מאכל באתו יום, וזהו, תשאר, תעשה מה שאתה רוצה. העיקר שיהיה לה לאתו יום. אבל ככה זה, הוא היה לו תמיד, רוב הבית שלו היה ריק. הרבה חסידים היו באים אליו לשבת. ביום שישי הלכו לקנות אוכל במכולת, וכשלא היה להם המלא לשלם, כי הרבי חילק את הכל לצדקה, מה לעשות? הסכים בעל המכולת לתת להם בהקפה. אבל זה טוב לחודש, חודשיים, שלוש. בעל המכולת היה איש טוב. אבל אחרי חצי שנה הוא אמר לחסידים, נשמות יקרות, מתוקים, אברכים יקרים, אני לא יכול לתת לכם עוד בהקפה. זה כבר חצי שנה אתם לא משלמים לי, והרבי לא סוגר את החשבון. אני צריך לחיות. מצטער, מהיום אין יותר כסף, אין יותר אוכל. אמרו החסידים, אל תדאג, אנחנו נסדר את הכל עכשיו. כמה חסידים ועשו מגבית כדי לשלם את החובות של הרבי. הם הצליחו לאסוף כאלף רובל. לצורך היום, 100,000 שקל. סכום נכבד מאוד באותם ימים. מה שאפשר להם לשלם את החוב וגם לקנות אוכל לשבתות אחרות. נכנסו לרבי, אמרו קודם כל צריך לתת לרבי את הכסף, ואז הוא ייתן לנו. אמרו לגבאי, קח את הכסף, תן לו, תחזיר לנו כדי שיתקדש הכסף, ונחזיר את זה וניתן לו את החובות שהוא חייב במכולת. במכולת הוא חייב 20,000 שקל, נשאר לנו גם לשבתות, את הכל ניתן למכולת. בסדר גמור, אמר הגבאי. הגבאי אמר לו, הרב, אני חייב לעשות כמה דברים, כן? קח את הכסף, עוד 10 דקות, רבע שעה אני מגיע, תביא לי את הכסף, אני איך לשלם את זה למכולת. ואמר לו, אין בעיה, תשים במגירה. רבע שעה לאחר מכאן, לאחר שהוא הגבאי חוזר, אומר לו, הרב, תביא את הכסף, את 1,000 רובל, אני הולך לשלם במכולת. אומר לו, איזה 1,000 רובל? על מה אתה מדבר? באיזה כסף אתה רוצה לשלם את החוב? אומר לו, מה זאת אומרת באיזה... מה זאת אומרת באיזה כסף אתה מהגבאי? בכסף שקיבלת לפני רבע שעה, נתנו לך 1,000 רובל. התלמידים אספו, אתה זוכר, כבוד הרב? רבע שעה זה הרבה, אני מצטער מאוד. אתה יודע שאני חולה. אתה יודע שאני חולה בלתת כסף. למה השארת לי את זה רבע שעה? אני לא אשם, אתה אשם, היית צריך לדעת שלא משאירים אצלי רבע שעה כסף. הגבאי, איך אומרים? עלה לו העשן, עלה לו העשן לאף. יצא לו העשן מהאף, יצא לו. הוא לא יודע מה לעשות. אמר, מה עשית עם הכסף? אמר, תראה, לפני 5 דקות, אחרי שיצאת, נכנסו אליי משלחת, 4 בנות, מסכנות, מהעיירה הסמוכה, לא היה להם איך להתחתן. נתתי לכל אחד 250 רובל. גם לא היה להם בגדים כל כך, היה להם קרעים בבגדים. מה אתה היית עושה? לא היית נותן להם? אמר, 250 רובל נתת לכל אחד? 250 אלף שקל לכל אחד? איך עשית דבר כזה, כבוד הרב? יש לך חובות, יש הלכה, צריך קודם לשלם את החובות לפני הצדקה. טוב, הגבאי אמר לחסידים, אין מה לשלם, לכו הביתה, אפשר לעשות פה שבת. חסידים ממש כעסו. הם נכנסו לרבי ואמרו לו, תסלח לנו רבנו היקר, אנחנו אוהבים אותך מאוד. אבל תדע לך, כמובן התלמידים המובהקים שלומדים עם הרבי ממש, אסור להגיד את זה לרבי, אבל אנחנו פה לצור הסיפור, הם רמזו לו. זה מחלת נפש ממש, הרב, אתה חולה במחלת נפש. נתנו לך כסף לשלם את החוב, לא בשביל לפזר אותו לצדקה. אנחנו אוהבים אותך, הרב, אבל אנחנו לא יכולים להמשיך ככה.
אמר הרבי, רבותה, אני מצטער, אתם יודעים שאני חולה בזה. אני רוצה לסתה, לכת תכנסו את כל אנשי העיר, ואת כל התלמידי חכמים, שיבואו ישמעו את הסיפור שלי, ואתם תשפטו אם אני ראוי להיות כזה במחלה כזאת. ופעם אחרת, אל תביאו לי כסף. אני רוצה לדבר עם כולם, לפני שאתם עוזבים אותי. אתם תחליטו, לא אכפת לי שתעזבו אותי, אבל תדעו לכם, אני רוצה לספר לכם למה אני איך תחולה במחלה הזאת. אמרו לו, טוב, טוב הרב, אנחנו נכנס את כולם. נתנו לו נשיקה על היד, ויצאו החוצה, הוציאו קרוז, כולם להתכנס בבית כנסת. הגיעו אלפים, 2,000, 3,000 בחורים, זה הקהילה שלו, אלפים היו באים אליו. משנקלו כולם, פתח רבי שמואל קמניקר ואמר, אחיי ורעיי היקרים, תודה לכם על כל מה שעשיתם למעני. אתם צודקים. אני עברתי על שורת הדין, אבל אני לא יכול לשמור כסף לעצמי. אני מיד נותן אותו לאחרים. הרבה פעמים שלא בצדק, אבל תנו לי לספר לכם איך נדבקתי במחלה הזאת. ובכן רבותיי, כשהייתי בן 17, היו לי כיסופים גדולים של קדושה. חיפשתי צדיק אמיתי, חסיד וקדוש, שיקשר את נשמתי למי שאמר והיה עולם. כששמעתי על הצדיק רבי הרשל'ה מן הדבורנה, תלמידו של המגיד, הרגשתי שהוא הרבי שהנשמה שלי צריכה. רבותיי, אני כאן אפסיק ונעשה חלק ב' כדי שזה יעבור לוואטסאפ. מחילה שאני מפסיק.